שלום לכם חברים, פה יש לי מברז ישן שהוא לא בשימוש אצלי, סליחה. חיברתי לו מוט 14, הכנתי ידית מעץ אקליפטוס, כבר עם החור מוכן. אני רוצה לבדוק, מברז אמור להיות דבר חזק, פלדה חזקה. עלה לי רעיון, אני אנסה אותו. מה יכול להיות? פה, זה הסכין מהמברז, כבר ידית מסודרת, ואני אבדוק. חבר'ה, זה ברזל מיוחד, זה פלדה חזקה, לא יעזור. מברז שעושה הברגות בברזל, זה חומר חזק, ממש עובדת טוב. לפעמים מוכרים בשוק, חברים, לפעמים מוכרים בשוק מברזים ישנים. אתם יכולים לקחת ולהכין סכין מעולה. הרבה בריאות שיהיה לכם.